טוב לכם, אנחנו בשביל הסנהדרין, גדול שלום שאפילו בשעת מלחמה אין פותחין אלא בשלום. היום בוקר קיבלנו תוספת, זה אחד, זה, תקשיבו על מה הוא אומר. מה אתה אומר? מה אתה אומר? מה? מה אתה אומר? כלב נוחר. אנחנו בשביל הסנהדרין, שלושה אמיצים, בחוץ קר. יש למעלה איל נגח, יש את הרומאים, סימולציה מעולה. המקום פה נגיש בחלקו בשביל הזה. אנחנו יוצאים מטייל. טל, תראה מה אספת פה, מה הבאת? טל. מה היה לי שם בתוך הזה של הגז? אז הנה, יש פה חניית נכים, המקום נגיש. אתם מוזמנים להצטרף אלינו לטיולי שביל הסנהדרין. פה יש למען ניקיון, יש חניה למטה. אנחנו נמצאים פה חלב עם הרוח, פה יודפת. זה התל יודפת, הר עצמון, או כפי שנכדיי היקרים קוראים לזה, די דבה. די דבה זה השם המקורי של הערבי של הר עצמון. ופה ברוכים הבאים ליודפת עתיקה. אז כמו שאתם רואים,